אנחנו בסך הכל תכננו פעולה סימבולית, פעולת מחאה שקטה, כדי להנחיח את הנכבה במרחב הציבורי דווקא ביום הזה. אבל השוטרים לא נותנים לנו אפילו לצאת מפתח הבניין, כמו שאתה רואה. הכוונה שלנו היום הייתה לצאת לפעולה ברחבת כיכר רבין, להניח את הגלויות האלה שעליהם יש את השמות של הכפרים הפלסטינים, האתרים הפלסטינים הרוסים. הכוונה הייתה להניח אותם על הרצפה, על המדרכה של כיכר רבין, כאיזשהו אקט סימבולי שכל החגיגות של יום העצמאות הישראלי נעשה בדריכה על זכר הנכבה. טוענים שזה יגרום להפרת סדר. ואפילו ששאלתי אותם, ואנשים שיקורים ברחוב לא מפרים את הסדר, אבל לא מוכנים לנהל איתי את הדיון הזה. תראה, הנושא של הפרת הסדר הציבורי מאוד, היא פתוחה לפרשנויות, מה מפר את הסדר הציבורי, מה לא מפר את הסדר הציבורי. ועדיין שלטענת המשטרה, כל פעולה כאמור שהיא מתקיימת ביום העצמאות, שהיא סותרת, שנתפסת כסותרת את היום עצמו, היא נחשבת הפרת של פרט הציבור.